למה אני אומר את זה כשיש לי כיפה וציציות? תבינו אחר כך. הגענו לפני 3 חודשים כי אשתי עובדת בשגרירות. אני מציין את זה כי כל מה שאומר פה זה מניסיוני ומשהו שאני פרטי אומר כאזרח ארצות הברית, freedom of speech, שום קשר, זה לא העמדה הרשמית של השגרירות, בסדר? שלא תגידו, רגע, השגרירות אמרה. והצהרה האחרונה לפני שנתחיל, במהלך ההרצאה אני אצטט כמה אמרות מהאקטואליה של ימינו. אין באמור שום דבר להשוות, כאילו אני משווה בין משהו לימינו. אני לא חושב שלא ביבי ולא גלי בהרב מיאר אנטיוכוס, ובן גביר הוא בטח לא יהודה המכבי, בסדר? אני משתמש בביטויים, אבל זה לא קשור לימינו. אז חנוכה חג יפה כל כך, אבל מה הסיפור של חנוכה? הסיפור של חנוכה מתחיל כמו כל סיפור אחר. היה פעם, לפני הרבה שנים, בארץ רחוקה, זו פעם ראשונה שרציתי להגיד את זה, בשנת 167 לפני הספירה, היוונים שולטים בארץ, ויום אחד הם מחליטים לגזור הרבה גזרות על היהדות. בתוכם 3 גזרות הכי בולטות, אוסרים על היהודים לעשות ברית מילה, אוסרים לשמור שבת, ואוסרים ללמוד תורה. בעצם היוונים מנסים לגרום ליהודים לשכוח מה זה להיות יהודים. אחרי כמה ימים היוונים כובשים את ירושלים ומטמאים את המקדש, בעצם הופכים את בית המקדש שאי אפשר להשתמש בו. את כל מה שקורה בירושלים, זה מגיע לאוזניים של משפחת חשמונאי שגרה בכפר קטן, לא יודע אם שמעתם על כפר מודיעין, בשפלה. אז שם גרה משפחת חשמונאי, אבא מתתיהו ו5 בניו, כשהמפורסם ביותר זה יהודה המכבי. הם שומעים את זה ואומרים, אין מצב, נמות ולא נתייוון. אין מצב שהדיקטטורים האלה באים וגונבים לנו את המדינה ועושים בנו ומחליטים איך שאנחנו נחיה פה. זה לא הערכים שעליהם גדלנו. אז הם פותחים במרי אזרחי אלים ביותר, במטרה לכבוש מחדש את ירושלים ולהחיל ריבונות. וככה אחרי כמה שבועות, שמהקיץ של 167 לפני הספירה, תוך כמה שבועות, תוך כדי קרבות טקטיים מדהימים נגד האימפריה היוונית הגדולה. מי זה האימפריה היוונית הגדולה? מי שראה טרויה, אז אכילס זה האימפריה. כמה פלנגות מהשפלה מצליחים להגיע לירושלים, לכבוש את ירושלים, והם חונים בירושלים, כובשים את ירושלים בכ"ה בכסלו. מה הם עשו בכ"ה בכסלו? חנו בירושלים. מתי הם חנו? בכ"ה. אז הם חנו בכ"ה. זו אחת הסיבות שלחנוכה קוראים חנוכה, כי חנו בכ"ה. וכשהם כובשים את ירושלים הם עושים 3 דברים. הדבר הראשון, יהודה המכבי מכריז ואומר, אני מכריז בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת החשמונאים. וסוף סוף היהודים חוזרים לשלוט בעצמם, מה שאחר כך יוביל למה שנקרא מדינת ישראל השנייה, למי שראה את הסרט של רינו צרור, משהו כמו 80 שנה של מדינת ישראל, מדינה בשליטה יהודית. הדבר השני שהם עושים, הם חונכים את המזבח. למה צריך לחנוך את המזבח? איזה חג הם לא הצליחו לחגוג שבא לפני חנוכה, שאצלנו אנחנו קצת יכולים להתחבר לחג שאנחנו לא כל כך חגגנו השנה? סוכות. הם חונכים את המזבח בשביל לחגוג עוד פעם את סוכות. וכמה זמן סוכות? 7 ימים ושמיני עצרת. 8 ימים. הם חוגגים את הסוכות, חוגגים את מה שהם לא יכולו לחגוג את סוכות בתשרי, הם חוגגים את סוכות בכסלו, וככה הם עושים 8 ימים לזכר סוכות. והדבר השלישי שהם עושים, הם רוצים להדליק את המנורה. אבל בשביל המנורה צריך שמן, ומחפשים שמן מאוד מיוחד, שהיוונים לא הצליחו לטמא, ומחפשים, ואחרי הרבה זמן שהם מחפשים, הם הצליחו למצוא כד קטן, פח קטן של שמן, והם אומרים, מה זה? זה לא מספיק לכלום. אבל אם זה מה שיש ואם זה לנצח, הם לוקחים את הכד של שמן, ממלאים את המנורה, מדליקים אותה, והמנורה דולקת ל8 ימים, עד שמביאים עוד שמן. זה הסיפור של חנוכה, שסופר בערך כ300 שנה. בינתיים, ב300 שנה האלה, עד בערך 135 לספירה, בינתיים בית המקדש נחרב, הרומאים שולטים בארץ, וקם איזשהו בחור, קוראים לו שמעון בר כוכבא, אומר, מה זה, אם יהודה המכבי יכל, גם אני יכול, מתחיל גם מרד משלו נגד הרומאים, וזה נראה כאילו הוא מצליח, ואז יוצא טבח מאוד מאוד גדול בעם ישראל, והרבנים אומרים, די, אנחנו לא יכולים לדבר יותר על חנוכה, ובמשך כמה עשרות שנים לא מדברים יותר על חנוכה. חנוכה לא מוזכרת במשנה, המשנה זה קובץ ספרים שיצא אחרי, שהמשיך את התורה בעצם, את התנ"ך, יש את המשנה, ולא מדובר על חנוכה בכלל.
אבל עוברות כמה עשרות שנים ואומרים, אי אפשר לא לדבר על חנוכה. הרי זה סיפור גם מאוד גדול שהוא נוכח, בסוף כשאתה לא מדבר על משהו, יש קונספירציות ותיאוריות ויש פיצולים ודיבורים, אז הם מחליטים כן לדבר על חנוכה, אבל לא לדבר על היהודה המכבי ועל הקרבות, כי הם לא רוצים עוד טבח, הם אומרים בוא ניתן סיפור אחר, ניתן את האור. מי שעבד קצת בתיאוריה יודע, מתעסק עם תיאוריה, יודע שאתה יכול, אם אתה רוצה להחשיך משהו, אתה יכול להשתמש באור בשביל זה. מה זאת אומרת? אתה פשוט מאיר על משהו אחר ממש גדול. כן? משתמשים בפנס, אז אם אני רוצה להגיד, יש לי 2 רגליים, כולם רואים את הנעליים שלי, נכון? ועכשיו מה אתם רואים? רק נעל אחת, נכון? כי על זה האור, אז בעצם הם לוקחים את האור, והם מחליטים להשתמש, להאיר את החלק של האור. לא נדבר על יהודה המכבי, נדבר על הנרות, ומתחילים לדבר על 8 נרות, ונעשה טקס עם ברכות. מעולם אין פסוק כזה בתנ"ך שאומר, ויאמר השם אל יהודה המכבי, אשר אני מקדש אותך ומצווה להדליק נר של חנוכה. אין. זה משהו שהם החליטו להכניס חלק מהטקס והשירים, וכל מיני הלכות על החנוכיה, כדי שבזה תתרכזו, זה חנוכה. זה הנרטיב הדתי שהוביל את עם ישראל, שכל שנה החנוכיה, בטוח יש פה מישהו שיש את החנוכיה שהייתה של סבא רבא כמה דורות, נכון? בטח שזה מתחבר מצוין עם הסמל של המנורה, שאחר כך הוא הופך גם סמל המדינה. עד שזה מגיע לתמונה המפורסמת בגטו לודג', חנוכיה בחלון עם הדגל של הנאצים ברקע. זה הנרטיב הדתי של חנוכה. אבל יש לפני בערך 200 שנה, הציונים מחליטים, מה זאת אומרת, אנחנו כבר לא גלותיים, אנחנו יכולים לעשות דברים בעצמנו, אנחנו נלמד עברית בעברית, ואנחנו נעלה לארץ וניישב אותה, ואנחנו נלחם בספר הלבן כמו שנלחם בנאצים, נלחם בנאצים כאילו אין ספר לבן, ונעשה הכל בעצמנו. הם גם כותבים שירים, ובמקום נר לי דקית וקד קטן, הם שרים הווה נרימה נס ואבוקה, יחד פה נשירה את שיר החנוכה, מכבים אנחנו, ביוונים נלחמנו ולנו הניצחון. ואז הם ממשיכים ואומרים, אנו נושאים לפידים, בלילות האפלים, זורחים השבילים מתחת רגלינו. נס לא קרה לנו, פח שמן לא מצאנו, בסלע חצבנו אדם ויהי אור. הם בעצם חוצבים, בונים את הארץ, וכשאתה בונה את הארץ אתה בונה יישובים, ואם סחבת לפיד, נסעת לפיד, אז אתה מקים יישוב שקוראים לו לפיד, ולידו אתה מקים יישוב שקוראים לו חשמונאים, ואת החשמונאים ניתן לאמריקאים, ואבא של משפחת חשמונאי הוא מתתיהו, אז נקים עוד יישוב מתתיהו, אבל הוא היה קצת דוס, האבא של המשפחה, ניתן אותו לחרדים, אבל כשנקים יישוב של אנשי קבע על הגבול עם ירדן, נקרא לו מכבים. מסביב לכל היישוב הזה נקים עיר, ניקח את הכפר הקטן שבו הכל התחיל, ועיר מודיעין של ימינו, שכבר עתידה להתפרש עד דמשק, כי כל היום גדלה וגדלה, העיר מודיעין. יהודה המכבי בעצם תופס את הסיפור, הדמות המרכזית של הגיבור הלוחמני. אז 2 נרטיבים, נרטיב אחד דתי, חנוכיות, שמן, וסופגניות כמובן, שכחתי לציין, הסופגניות, הלביבות, הכל סביב השמן של אותו הזה, ונרטיב אחד ציוני של לוחמה ועצמאות. איך כל זה קשור אלינו פה? מה אנחנו חוגגים בסוף? מה אנחנו דתיים? נרטיב הדתי או נרטיב הציוני? אנחנו יושבים בפאב, פוקר ובינגו, שקוראים לו פרוגרס. אז כנראה שדתיים אנחנו לא. מאמין שלא יודע כמה מכם שירתו בצבא אי פעם לפני מתי שהגעתם לפה, עצמאים והרבה יותר מאמינים במדינת ישראל עצמאית, אז כנראה שאנחנו הרבה יותר ציונים, אבל כשאנחנו מגיעים לחנוכה, מה אנחנו חוגגים? חנוכיה וסופגניות. יש סופגניות? יש סופגניות, ואנחנו שרים את השירים ומברכים את אלוהים שנתן לנו, שהדליק אשר קידשנו אותה וציוונו להדליק נר של חנוכה. ולמה אנחנו שרים את זה? כי זה מיד הולך למנגינה שממשיכה למעוז צור ישועתי. הבית היחיד שאנחנו נשיר במעוז צור מתוך 5 בתים שלו יהיה מעוז צור ישועתי לך נאה לשבח תיקון בית תפילתי בית המקדש ושם תודה לזבח לעת הכין מטבח מצער המנבח. אז נגמור בשיר מזמור. תודה רבה משפחת גופשטיין. חנוכת המזבח. אנחנו פה ברוקוויל בגלות שרים על חנוכת המזבח בבית המקדש.
אז מה חשבת על זה? ואתם רואים, הבחור הזה עם הכיפה מדבר איתנו על דת, אז הרב שלמה בדרך עם תפילין, אתם צודקים? אז אתה ממש לא. אבל אם אתם הולכים רגע לחרדים, לדתיים, אוקיי, לנרטיב הדתי, מה הם חוגגים? נכון, יש להם שמן וסופגניות ונרות. אז שני דברים. קודם כל, על הנרות, יש ויכוח מאוד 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 גדול. זוכרים, בגמרא התחילו לדבר על ההלכות של הנרות, אז זה מתגלגל ומתגלגל ומתגלגל באיזה שעה אפשר להדליק, ועד איזה שעה מותר להדליק, וזה בגובה החנוכיה צריכה להיות, וכמה זמן הנר צריך לדלוק, ומה עושים אחרי שמדליקים. מלא מלא הלכות שבאמת יצא לי כמה פעמים בחיים, שבאמת מוציא את כל הכיף, את כל הסיפור. אבל, אם אנחנו הולכים רגע לאקט הבאמת דתי שהם עושים, אז במהלך 8 ימי חנוכה, ב6 או 7 פעמים ביום, 3 תפילות ביום ו3 ארוחות, הם פותחים את הסידור, ומקריאים את הטקסט הבא. בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול, חשמונאי ובניו. על מה הם מדברים? על איפשהו בגלות ונרות? לא, על אי פעם בארץ ישראל. כשעמדה המלכות יוון הרשעה על עמך ישראל להשכיחם תורתך ולהשכיחם תורתך, זוכרים שלחו מזל תיעודים? ולהשכיחם תורתך ולהעבירם לחוקר וצדיך, ואתה ברחמיך הרבים. אוקיי, רב זה הדינם, דנת את דינם, נקמת את תנקתם, מסרת גיבורים, היוונים ביד חלשים ורבים ביד מעטים, ורשעים ביד צדיקים וזדים ביד עוסקי תורתך. ואחר כך, אז מה מדברים? מדברים על הקרב. האלה שאומרים לא נמות ולא נתגייס, מדברים על הקרב כל היום, ורק אחר כך באו בניך, לאן? לאיפשהו שיש חנוכיה שאתה יכול לקחת איתך לגטו לודג'? לא. ואחר כך באו בניך לדביר ביתך, לירושלים, לבית המקדש, ופינו את היכליך, ומשורה האחרונה, והדליקו נרות בחצרות קודשך. אז כאילו, הפרקטיקה הדתית בסוף, של הנרטיב הדתי, בסוף לדבר על המלחמה ועל ארץ ישראל. בסופו של דבר, הוויכוח, המלחמה אז, היוונים כבשו את ירושלים. המכבים כבשו את ירושלים. גם היום המלחמה, העזתים, חמאס, קראו לזה מבול אל-אקצא, ומי שקרא את הסרטון של המורדים בסוריה, גם הם בסוף אמרו, כבשנו דמשק, אנחנו בדרך לאל-קודס וירושלים. גם כל הוויכוחים הפנים ישראלים, בסופו של דבר, לא משנה איפה ההפגנות קורות, ועל מה הן קורות, זה או על הגיוס שהוויכוח הוא בין 100 שערים להר הרצל, או בין הכנסת לבית המשפט העליון. אחרי 3 חודשים שנורא את השגרירות מהצד, נראה לי יש גם ויכוח בין משרד האוצר למשרד החוץ שם, בגבעת רם, אבל אל תגיבי. בסופו של דבר, הכל סובב ירושלים. וכמו שכל הוויכוחים על ירושלים, אני מאמין, ועוד הרבה אנשים בכל העולם מאמינים שהפתרון יגיע מירושלים. מהו? אנחנו לא יודעים, אבל הפתרון יגיע מירושלים. כולם שרים על ירושלים, מאז דוד המלך, דרך יורם גאון וג'רוסלם, הבחור מדרום אפריקה לפני 3 שנים. כולם מדברים על ירושלים וירושלים, באמת הפתרון צריך להגיע משם. הבעיה היא, 2 בעיות יש בירושלים. קודם כל, אף אחד לא יושב לדיון עומק. אף אחד לא באמת מדבר על דברים. הם זורקים סיסמאות באוויר, וצורקים עליהם ועונים בסיסמה אחרת, ועד שמישהו באמת יושב לדבר לעומק על דברים, יש איזושהי הזקה, סיפור אמיתי, ראיתי פודקאסט של אלק צייטלין, יצחק בריק בנתניה, באמצע פודקאסט יש הזקה, ראיתי כמה כאלה. אז אתה לא באמת יכול לשבת ולייצר תוכן, כולם צועקים אחד על השני בסיסמאות. הבעיה השנייה היא שבירושלים, כולם בסוף נוסעים עיניהם לוושינגטון. כולם אומרים, למה אנחנו לא עושים את זה? כי ביידן. למה? כי חכה לטראמפ. למה? כי ככה, כי האמריקאים. בסופו של דבר, איפה זה וושינגטון? זה פה. אז איזושהי בקשה, חצי התחננות לי אליכם. אם לא אכפת לכם ממה שקורה בארץ, זה בסדר גמור וזה מובן והלוואי עליי וזה הגיוני, עזובתי מהשטויות שלהם. אבל אם כן, אז בבקשה כשאתם מדברים על זה, אז תזיזו רגע את כל הסיסמאות, ובאמת תדברו, לא משנה איזה נושא בעולם, באמת תדברו על זה. קצת יותר לעומק, תבינו את שני הנרטיבים, את שני הסיפורים, את כל המכלול. ובסוף שאתם כן יוצאים לדבר על זה, על מה שקורה בארץ, תעשו את זה עם תוכן כלשהו, מעבר לאיזושהי סיסמה. אתה יודע, bring them home, כאילו בוא נוסיף קצת יותר תוכן, יש מלא תוכן, מי שרוצה אחר כך בשמחה, אתן כל מיני דוגמאות שראיתי בתקופה האחרונה, שאפשר להוסיף לא פתרון, אלא להעלות את הרמה מסיסמה למשהו קצת יותר תוכן שאפשר לדבר עליו ולהתווכח עליו. אז
רגע. אוקיי, זה אחד. אז אני מאוד מקווה שאנחנו ניצור את זה, כי בסופו של דבר כל השכנים שלנו, אצלי זה אשתי, אבל כל השכנים שלנו בסוף זה החבר'ה, כולנו שגרירים של מדינת ישראל, ברגע שאנחנו מדברים עברית ברחוב, מישהו יבוא אלינו, we're praying for your country, אנחנו זה, מה קורה פה, מדברים על זה, לטוב, לרע, זה לא משנה. אנחנו פשוט לא עובדי מדינה, אבל אנחנו איזשהו מייצגים, אז אם לא נזרוק סיסמה ונעלה את הדיון, אז נייצג את ישראל למצד תוכן. דבר שני, אם אנחנו נערים את התוכן קצת, אז כולנו מכירים את זה שהוא שכן מהשגרירות. אולי גם שם יעלה קצת התוכן, ואז כשנציג המדינת, השגריר ישראל בארצות הברית, בעוד שבוע או שנה ושבוע, כשהוא יגיע, נציג הנרטיב הציוני, יגיע לבית הלבן, מה הוא יעשה? ידליק את החנוכיה בחנוכה. נכון? כולם מחכים לשני דברים בחנוכה, שמכבי תל אביב תנצח את פנתנייקוס, בכדורסל, נכון? ודבר השני, לראות את התמונה בעיתון של המנורה, החנוכיה בבית הלבן. אז כשהוא יגיע לשם, יהיה בזה איזשהו תוכן, לא משנה איזשהו תוכן, קצת תוכן מעבר. אז מה שנעשה עכשיו, זה הסיפור של חנוכה. חנוכה, חג יפה כל כך, אור חביב מסביב, גיל הילד רך. חנוכה, סביבון סוף סוף, סוב נסוב, כה וכה, מה נעים וטוב ומנעים שבט אחים גם יחד. נכון? המשך של מה נעים וטוב וטוב, הנה מה טוב ומנעים שבט אחים גם יחד, ויחד ננצח. אבל יחד ננצח זה גם סיסמה. מה זה אומר? אז מה שנעשה, עכשיו אנחנו נפתח קצת את הסיסמה הזאת, כי בסופו של דבר בין הימית יש לך עסק, ואת הדבר האחרון שאתה רוצה זה שהעובדים שלך ישבו ביחד, אתה רוצה לחלק אותם למשימות, אתה תתחילו לעבוד. אם זה בעין צבאית, אז הדבר הראשון שאתה עושה כשאתה מסתער, אתה מתפרס, או רתק ואיגוף, אתם לא ביחד, אנחנו מתפצלים. אז מה שנעשה עכשיו, אתם לוקחים את הפתק הקטן, קודם כל אנחנו נתחלק לשתיים. אתם רוצים איך נעשה את זה איתכם שם? כי אנחנו הולכים לשיר עכשיו משהו ביחד. בואו נעשה אתם צד אחד, ואתם צד שני, אתם תהיו איתם, בסדר? אתם מצלמים את הברקוד עם יד ימין, ואתם מצלמים את הברקוד עם צד שמאל, משאירים את הלינק בצד, ואז פה הופכים את הדף, וכתוב שם יחד נבחר מטרה, להתחבר, פה כרגע המטרה זה להצטרף לפאב הקהילתי שלנו, נתחלק למשימות וננצח, ואז מתחת כתוב פה מילים של שיר, שאולי השיר הכי כיפי לשיר ביחד, אבל אנחנו באמת, הדבר הראשון שעושים לפני ששרים ביחד אותו, אנחנו מתפצלים לשתיים. השיר מי ימלא למי שמכיר, ומי שלא מכיר אני אשיר אותו רגע לאט, ואתם יכולים לזמזם איתי ביחד, ואחר כך אתם תהיו קול ראשון, וכל מי שפה יהיה קול שני, קול שני תראו את הפתק, יש איזשהו צ'ופצ'יק באמצע האותיות, כשהקול הראשון מגיע לשורה הזאת, אתם מתחילים את השורה מההתחלה, כשהם מגיעים לצ'ופצ'יק. בסדר? אני אסמן לכם. אז למי ששכח או לא מכיר, השיר הולך ככה. מי ימלל גבורות ישראל אותן, מי ימנה אין בכל דור יקום הגיבור פועל העם. מי ימלל גבורות ישראל אותן, מי ימנה אין בכל דור יקום הגיבור פועל העם. שמע בימים ההם בזמן הזה, מכבי מושיע ופודם, ובימינו כל עם ישראל, יתאחד יקום ומוכנים, וקול ראשון. מי ימלל גבורות ישראל אותם, מי ימנה, אין בכל דור יקום הגיבור גואל העם. עוד פעם. מי ימלל גבורות ישראל אותם, כל שני אתם מצטרפים עכשיו. בצ'ופצ'יק. עוד פעם, אתם מצטרפים שהם... כן. עוד פעם, כשהם מגיעים לצ'ופצ'יק פה, אתם תראו פה את הצ'ופצ'יק הקטן, ואותן, אתם מתחילים את מי ימלל. מוכנים? מי ימלל גבורות ישראל אותם, מי ימלל. אני אצטרף לכל שני, ומי ימלל גבורות ישראל אותם, מי ימלל גבורות ישראל אותם, מי ימנה אין בכל דור יקום הגיבור גואל העם. שמע בימים ההם בזמן הזה, מכבי
בימים מושיע ופודה, ובימינו כל עם ישראל, יתאחד יקום ויגאל, וראש ישראל אותה מי יבנה, אין בחדור יקום הגיבור גואל העם. וראש ישראל אותה מי יבנה, אין בחדור יקום הגיבור גואל העם. שמע בימים ההם הזמן הזה, בימים מושיע ופודה, ובימינו כל עם ישראל, יתאחד יקום ויגאל, וראש ישראל אותה מי יבנה, אין בחדור יקום הגיבור גואל העם. אין בחדור יקום הגיבור גואל העם, גואל העם. כמו הכותרת של השיעור למי שמע, זה הסיפור של חנוכה, 8 נרות, 2 נרטיבים, עם אחד.